שלום לכם, ערב טוב, תודה שהצטרפתם אלינו לשעה של אקטואליה קצת אחרת. אנחנו כמובן נתעדכן בעניינים הפוליטיים והבריאותיים, גם בעניינים הכלכליים, אבל עם קצת אורך רוח, נשימה ואפילו חיוך. שלום לאלוף במילואים, חבר הכנסת עוזי דיין. שלום, שלום. אפשר לכבד אותך בקצת אלכוג'ל. כיף. יש איזו אווירה של אסק, מה שנקרא בצבא, אווירת סוף קורס, אבל אנחנו לא שם, נכון? צריך לגמרי עוד לשמור על ההנחיות. לא, אני לא לוקח לריאות את ה... ושלום לאתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של סרוגים. תודה רבה. פעם שלישית כבר היום פה. מה, אלכוג'ל? כן. ועל זה אין יותר מדי. אין יותר מדי מהטוב הזה. אתרה, בואי תעדכני אותנו על מה שקורה במגעים הפוליטיים הבלתי נגמרים. זהו, זה באמת בלתי נגמר עד שזה לא נגמר, אבל אולי מחר זה סוף סוף ייגמר ונסביר למה. בעצם עד מחר כחול לבן הציבו סוג של אולטימטום, נקודת הכרעה, שמבחינתם אם עד מחר, בעצם יום שני שמתכנסת מליאת הכנסת, הם לא חותמים על הסכם מול כחול לבן. מול הליכוד. הם מתחילים לקדם חוקים נגד נתניהו. מה זה אומר? שבעצם ראש הממשלה שתחת כתב אישום לא יכול לכהן כראש ממשלה. עוזי ידע להגיד, חבר הכנסת דיין ידע להגיד הרבה יותר ממני על המשמעות הפוליטית ואיך זה יכול להיות שבעצם בכלל נוצר תקדים כזה של או שאנחנו הולכים לממשלת אחדות, כן, או שאנחנו, איך זה שאנחנו יריבים, נשימה. איך זה אפשר להגיד את זה, כן, תחת באותה נשימה באמת. אבל אני רוצה שנייה לחזור באמת לחלק הפרלמנטרי של הסיפור הזה. יש פה שתי מחלוקות, אחת. אם במידה ויחתם הסכם זה על הרוטציה, ואז תוגש ככל הנראה, מסתמן וחצפוי, יתירה לבגץ, שיכריע, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו מכירים את הלך הרוח עד היום, שיכריע שנתניהו לא יכול לכהן כראש ממשלה תחת כתב אישום, ואז הרוטציה עוברת אוטומטית לבני גנץ. אבל בכל מקרה יכולה להיות מוגשת עתירה לבגץ על רוטציה. כלומר, זה מה שאת אומרת. ברגע שיש ברגע רוטציה... ברגע שתהיה הסכם על רוטציה, התנועה לאיכות השלטון ודומיה וחברותיה... אז מה את אומרת? כבר הצהירו שהם יגישו עתירות לבגץ נגד כהונה של נתניהו. כן. ואז בגץ יפסוק או שכן או שלא, לא משנה, שהוא נתניהו לא יכול להכריע אליכם כראש ממשלה תחת כתב אישום, ואז זה אוטומטית עובר לבני גנץ, מה קורה עם נתניהו בשלב הזה. יש איזושהי הסכמה גם בין כחול לבן וגם בין הליכוד, שהולכים לבחירות, וזה בעצם ההתקדמות שמדברים עליה מאתמול. אבל מה קורה בעוד 18 חודשים, בעוד שנה וחצי, שאז יכולה להיות מוגשת עתירה נוספת לבגץ על כהונה של נתניהו כממלא מקום ראש הממשלה, שזה יותר דומה לתפקיד שר, ואנחנו יודעים ששר לא יכול לכהן בתפקידים מיניסטריאליים, ולכן נתניהו התפטר מהתפקידים האלו. מה קורה בשלב הזה? ואז כחול לבן אומרים, אין שום סיבה שאנחנו נצטרך לוותר על הכהונה שלנו, ברגע שהיא מגיעה בעצם לתור של בני גנץ, ואז אנחנו נלך לבחירות. לכאורה מה שאת אומרת לי, אתרה, זה שלנתניהו אין שום סיבה ללכת לאחדות. הפוך. בגלל מפני שאם הוא הולך בעצם לרוטציה, אז תהיה עתירה, ואז יהיה לו... לא, יש כאן נקודת מפתח. יהיה לו בלגן. רגע, אני רק אסביר את השאלה שלי, ואז עדיף לא ללכת לבחירות רביעיות ולמנוע את כל הבלגן. רוב של 61 חברי כנסת גם היום מתגבר על זה. זה גם היה ככה בעבר, וזה גם המצב הנוהג היום. מתגבר, פשוט מעביר את זה כחוק. פסקת התגברות. בסדר, כחול לבן מתנגדים לאותה פסקת התגברות שבליכוד רוצים, וזה כבר עוד שלב אחד קדימה. ואז אומרים, אנחנו עכשיו, בסדר? אם באמת בגץ יחליט שהם לא מוכנים לוותר, לא מוכנים שנתניהו יכהן כראש ממשלה תחת כתב אישום, אז אנחנו באמת נלך לבחירות. אם בגץ יפסוק שהוא כן יכול, אז עוד כמה חודשים באמת נקדם את אותה פסקת התגברות, שכרגע כחול לבן מתנגדים לה. וכשאומרים גם כחול לבן צריך לזכור שמדובר בעצם כבר בכמה וכמה מפלגות שמושכות לכל מיני כיוונים. אנחנו רואים הפגנות שבהן יש חלק שלוקחים גם אנשי כחול לבן ואחרים שלא. טוב, מה? זה חתיכת בוקה מבולקה. לא, זה לא? פשוט, לא, לא, זה זמן לעצבים חזקים ולשקט. מה שחשוב באמת, לדעתי, זה אחדות. כל השאר זה מסביב לעניין. ולנתניהו אין אינטרס גדול יותר ללכת לבחירות רביעיות בתור מי שרוצה להנהיג ממשלת ימין? לליכוד, במובן הצר של המילה, יכול להיות שיש יתרון בזה. אבל לעם ישראל, לדעתי, ודאי שאין יתרון. מה שצריך עכשיו, זה ממשלה אחת, אחודה, מספיק חזקה,
בשביל לטפל בהתחלת היציאה מהקורונה, והמשך טיפול בזה, זה לא דבר שנגמר צ'יק צ'ק. ולכן החשיבות הראשונה במעלה, וככה גם תניהו מוביל את זה, זה שקודם כל ברור שצריך ממשלת אחדות. אחר כך נדבר על דברים אחרים. איך הליכוד ידאג שלא תהיה כאן ממשלת אחדות, שהיא בעצם כסות לממשלת שמאל סוציאליסטית שהיא עם הליכוד? זה בשביל זה יש מסע ומתן, בשביל זה יש ערובות במסע ומתן, שהם לא רק ניירות חתומים, אלא הם כדאיות של שני הצדדים, כי צריך לזכור שכחול לבן, לדעתי, אין לה לאן ללכת. הליכוד לא יואב... בעצם לגנץ אין לאן ללכת. כן, לא נואב ללכת לבחירות רביעיות, ואנחנו משתדלים צור ממשלת אחדות. הצד השני... אין לו אפילו את הלהגיד, זה לא טוב לאומה, אבל זה טוב בקיצור, אין לו לאן ללכת מבחינה פוליטית. כלומר, בסופו של דבר, אתם יוצאים מנקודת הנחה, שהם ירצו את האחדות הזאת, כי... תראי, אני קודם כל לא מנהל את המסע ומתן. בסדר, אבל... אני יותר לומד מהאתרה, אני באמת. אבל... סוזי, זה שאתה יושב פה ולא קיבלת טלפון, אני רק נגיד, לא קיבלת טלפון בדרך לפה, זה אומר שהליכוד במצב טוב. זה אומר שלעוזי דיין יש מעמד מסוים ומיוחד. יש יתרונות. אני רוצה רק להגיד, מה שחשוב פה, וזה הרי היה... באמת היתרון של השולחן הזה ושל התוכנית שלך, שאנחנו מדברים על מה טוב לעם ישראל. כן. טוב לעם ישראל אחדות, וכולם צריכים לעשות את המאמץ לזה, ולכן אני גם לא אפילו את הכיף של להגיד מילה רעה על כחול לבן, במעמד לא חגיגי זה, בואו תחסכו ממנו. טוב, אני רוצה לשאול אותך לגבי ההפגנות באמת שהן מתקיימות. אנחנו רואים גם חברי כנסת, זה התחיל, דגלים שחורים, באמת קשה לראות שמניפים דגלים שחורים בתקופה כזאת, שכל מה שצריך לבקש מאנשים... בימים כאלו, זה אחידות. חגים לאומיים. נכון, גם זה. ואנחנו רואים חברי כנסת שמשתתפים בהפגנות האלה. אגב, אני מבינה שאנשי חוסן לא השתתפו מן הסתם. לא, זה גם התחיל כהפגנה... על שלטון החוק והדמוקרטיה, זה מה שהיה ביום חמישי, ולא היו שם באמת פוליטיקאים, לא נעמו שם פוליטיקאים בהפגנה בכיכר הבימה, ופתאום היום כן הצטרפו יעלון ולפיד ויעיר גולן, שינעמו שם היום בערב. זאת אומרת שההפגנה הזאת אולי היא הצטיירה כלא פוליטית, היום, הערב היא בהחלט, בהחלט פוליטית, בהחלט נגד נתניהו, בהחלט אולי אפילו נגד, גם נגד... כן, זאת, גם עד עכשיו זה היה פוליטי לחלוטין, מי ששמע טקסטים משם הבין ש... כשהשבו שם את נתניהו לארדואן וכל מיני כאלה דברים. יש שם תמונות, רואים בסוכנויות הצילומים, יש תמונות שבאמת אנשים דורכים, יש תמונות ענק של ארדואן וגם של נתניהו, ושאנשים, המפגינים דורכים על התמונות האלו, זה באמת מראות שבעיניי הם עוברים את הגבול בהפגנה, גם בהפגנה כזאת לגיטימית אפשר להגיד. זה שורה של הפגנות, כן? זה, כן. אני לא חושבת שזה מה שיעיר את זה מה שיביא להקמת ממשלה. אני לא כך מצליחה להבין גם את הקיום של ההפגנות האלו בסיטואציה הנוכחית של הקורונה שאנחנו נמצאים בה. שבקושי תפילות מאפשרים לקיים, אבל הפגנות המוניות, כן. אני רוצה שנראה דברים שאומר אמירם לוין, שאתה מכיר, בהפגנה, ואת ההתייחסות של המפגינים, הנה. ביחד את תעלת סואץ, והמצרים פתחו עלינו באש כשהיינו באמצע המים. המנוולים ירו די מדויק. חיים בן יונה, שהיה צוער בקורס קצינים, נהרג במקום וטבע. אתה כמעט וטבעת, אבל הצלנו אותך. היינו צעירים. לא חבל, לא חבל. שלחנו ביחד... כן, לא נעים לראות את זה. בעצם אמירם לוין מספר לנתניהו... לא נעים, כן. כן, לנתניהו, איך הצילו אותו במהלך המלחמה, ואנשים שצועקים חבל. אני הייתי שם בתעלה בדיוק באירוע הזה. הייתי בסירה אחרת, אבל בתעלה. זאת הפגנה שמתנוסס עליה דגל שחור. זה לא הפגנה בשביל לשמור על הדמוקרטיה, זה בדיוק ככה עושים דמוקרטיה. על ידי זה שבהפגנה אנשים מרשים לעצמם,
לקרוא לראש הממשלה בוגד, להגיד חבל שהוא לא טבע, חבל שהוא לא מת, זה מה שאנשים אמרו שם. ואני חושב שאמירם אומנם ניסה לעשות את זה ואמר, אבל לא מספיק ברור, ולדעתי במצב כזה אתה צריך פשוט לרדת משם, ולא לדבר יותר בהפגנה כזאת, כי הפגנה כזאת זה הפגנה שמלשון משפטית דגל שחור מתנוסס מעליה. מה בכלל היה צריך להזכיר את הסיפור הזה מהסיירת? אתם באמת מכירים שלושתכם. זה, על זה אומרים שמי שמסתובב כל החיים עם פטיש 5 קילו ביד, כל בעיה נראית לו כמו מסמר. אז רתם גם את העניין הזה כאילו לדבר הזה. אני הייתי שם, והייתי במעלות, והייתי בסבנה ובמיס גבעם. אף פעם לא בדקנו, לא הילדים, ההורים שלהם למה הצביעו, ומאיזה עדה הילדים או הכיתה או החטופים, וגם לא מסבנה, אפילו לא אם הם יהודים או לא יהודים, למרות שריכזו את כל היהודים בחלק האחורי של המטוס, זה גם כן דבר מזעזע בפני עצמו. וככה עושים פוליטיזציה מלאה של הצבא, וזה דבר פשוט שאסור לעשות, זה פשוט הפגנה שאם אתה נקלע לדבר כזה, בכלל אפילו הגעת במקרה, אתה צריך ללכת, להתרחק, חלקי לא יהיה איתם. כן. אתה אמרתי שאתה מכיר את נתניהו כבר הרבה מאוד שנים. אתה... הייתי מפקד שלו כמה שנים. כן. פשוט, כן. איך אתה מרגיש עם, עם האיבה האישית העמוקה שאנשים ככה מגלים? איך אתה מתייחס לזה? א', זה צריך באמת עצבים של ברזל, להיות מאוד מאוד חזק לעמוד בזה. וככה הכרת אותו מגיל צעיר? זה לא רק אתה, זה גם המשפחה והכל, ועכשיו גם אתה גם לא יודע לפשר בין הדברים. חשק לך לפעמים לבוא ולהגיד, cut it out, כמו שאומרים לי ילדים, לא אכפת לי מי התחיל מה זה, כן. תפסיקו את זה. וזה דבר ש... שלא מצליחים. זה אחת הסיבות שאנחנו צריכים ממשלת אחדות, ואז נסות לאט לאט לרפא, לסגור את השסעים האלה, כי לדעתי זה היום האיום הכי גדול על החברה הישראלית. אנחנו נתגבר על הקורונה, אנחנו נתגבר על הדברים הביטחוניים והכלכליים. חברתי, זה כמו שלאה גולדברג פעם כתבה, זה לא הים אשר בינינו, זה לא המרחק אשר בינינו, זה לא התאום אשר בינינו, זה אנחנו שנינו אשר בינינו. היא כתבה את זה על נושאים רומנטיים כמובן. אבל זה באמת ממש משימה לאומית, וממשלת אחדות היא תנאי הכרחי בדרך אליה. אתרת, רוצה לשאול משהו את עוזי לפני סיום? כן, א', אתה אמרת מקודם, עוזי, על זה שהליכוד זה יהיה לו טוב ללכת לבחירות עכשיו. כי באמת, לפי הסקרים... במובן הצר של המילה. כן, אני אומרת, בסקרים האחרונים הליכוד קיבלו 40 מנדטים, זאת אומרת, באמת במקרה כזה... במובן הצר הפוליטי, נכון, במובן הלאומי, לא. השאלה היא האם נקרא לזה בלוק הימין וממשלת הימין תצליח לשמור על עצמה ולא תפספס את ההזדמנות הזאת שיש לה היום מול הממשל האמריקאי. אסור לה, צודקת 100%, אסור לפספס את זה. אחד, בגלל שניתן לעשות כמה דברים שהם חשובים לאומית. למשל, גבול מזרחי, לקבוע את הגבול המזרחי שלנו. והחלת ריבונות, גם אם יש ויכוח, אין ויכוח על בקעת הירדן, וזה ממש הזדמנות היסטורית. וניתן לעשות את זה גם בגלל שיש לנו דברים משותפים הרבה יותר חשובים מכל מיני דברים קטנים. ודבר שני, כי בנימין נתניהו, גם מי שלא אוהב אותו, צריך להודות, הוא כפוליטיקאי מחזיק את הגוש הזה בצורה נהדרת. ממה שאתה מכיר, היום הריבונות היא עדיין מחלוקת במסע ומתן. אני יודעת שזה נפטר ויוכרע בעוד כמה חודשים. זה לא שזה משהו שמחר בבוקר אנחנו נחיל בריבונות. היא לא דבר שיהיה בעיה. יש כאלה שרוצים הכל במסע ומתן. אני אומר, מה שנקבל, כרגע מצד השני, נגיד כחול לבן, הוא לא נגד. זה בדיוק. זה הכל חשבונות פוליטיים. בהכרה בינלאומית. אני, את יודעת מה, אני אחזור לבן גוריון של פעם פעם. הוא אמר פעם בהקשר לתוכניות החלוקה וזה. ביקשנו את המקסימום. נתנו לנו את המינימום, אפילו פחות. זה שהסכמנו לקבל את המינימום לא אומר שוויתרנו על המקסימום. ואנחנו היום בעמדה שאנחנו צריכים לנצל את הזמן עד נובמבר, כי אני לא יודע מה יהיה בארצות הברית אחר כך, בשביל לשים עוגן חזק בדמות לפחות בקעת הירדן, במלוא מובן המילה, לאורך ולרוחב.
טוב, בתקווה שהשותפים שלכם לא יהיו אלה שיתקעו את המקלות בגלגלים, זה צריך יהיה לעשות בתוך המסע ומתן להכניס. כן. טוב, אתרה, תודה רבה. תודה רבה. שהיית איתנו, עוזי, אתה נשאר איתנו. אנחנו יוצאים ממש לדקה של פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו אליכם, ושוב שלום לעוזי דיין, חבר כנסת האלוף במילואים, ומשבר הקורונה, שהוא משבר גם בריאותי, אבל גם כלכלי, מאוד מאוד משמעותי. גם וגם, וצריך לפעמים להכריע בין שני הערכים האלה. הביא אותך, יחד עם חבר כנסת מתן כהנה, לעשות מה? מה אתם בעצם מקדמים? אנחנו ישבנו בצד ודיברנו עם 2 מטר בינינו. דיברנו על השאלה, אוקיי, אז איך יוצאים מהמשבר הזה? וגם על הצד הכספי כמובן שלו. והגענו למסקנה שלא מספיק לדבר על יתרות המטבע החוץ שלנו, מאזן התשלומים הטוב שלנו, היכולת להגדיל את הגירעון, היכולת להטיל עוד מיסים. אלא שכיוון שיש במדינה בסך הכל התוצר הלאומי לנפש הוא מצוין, ויש שכבה של אנשים שהיא יש לה יותר, שזה יהיה נבחרי הציבור בכלל ובחירי המשק בפרט, כולם וביחד צריכים להתגייס, להיכנס מתחת, נקרא לזה, לאלונקה הפיננסית הזאת, בשביל לצאת מהקורונה. אנחנו מדברים על תקופה מסוימת. מה ההצעה המדויקת? תראי, הצעה מדויקת היא להגיד קודם כל, אנחנו נותנים משלנו, בשביל להראות בזה את ה... שזה בדרך של הצעת חוק אתם רוצים לעשות את זה, או שזה... אנחנו רוצים לשים הצעת חוק. הצעת החוק הזה תתמזג בסופו של דבר בכלל עם השאלה איך ייראה תקציב 2020. אבל בשביל להיות רציני צריך לשים הצעת חוק, אבל קודם כל וראשית כל צריך להגיד אני נותן, כי אני לא יודע, הרבה אנשים לא יודעים את זה, אבל אני לא יכול להגיד, קצצו לי 20% מהמשכורת, החשב, אסור לו לעשות את זה. צריך בשביל זה חוק. אני יכול בינתיים, וזה מה שאני עושה בשביל להראות את הרצינות, בינתיים להגיד, אוקיי, אז אני לוקח 20% מהמשכורת שלי ותורם אותה. ותורם אותה בצורה שקופה, כלומר אני... אז אתם בעצם רוצים שבהצעת חוק יהיה שבחירי המשק ונבחרי הציבור, בין 10% ל-30% מהמשכורת שלהם, בעצם יעבירו חזרה לאוצר המדינה, כדי לחלק את זה לאנשים שנפגעו. שבמקורות של התוכנית הכלכלית, יהיה מצב שקודם כל, בחירי המשק ונבחרי הציבור בעיקר, אומרים, הנה, אנחנו מוכנים, מראש אנחנו אומרים שאנחנו מוכנים לתת. אגב, מה זה בחירי משק? הרי זאת הגדרה מאוד... אז אני פה רוצה להגיד משהו נורא חשוב, כי אני כבר הייתי כל מיני חברים שלי באמת. כבר התחילו להתרחק ממך. לא, לא, אבל נבלו. יש כאלה. אין הכוונה לקחת ממי שאין לו. הכוונה היא לקחת ממי שיש לו. אני אומר את עצמי כדוגמה לזה. קבל משכורת בכנסת. היא ברוטו נגיד בערך 42,000-44,000 שקלים. אני יכול הרשות לעצמי לתת מזה, נגיד 20% אמרתי. אבל לא אני אקבע. ואין הכוונה בשום אופן, אני כבר אומר, לקחת כסף מפנסיונרים שהם מקבלים בסוף 7,000-11,000 שקל, והם בעצם חיים מזה. אם את רוצה במספרים, ניקח נגיד השכר הממוצע במשק הוא היום 10,500. כן. אז קודם כל לא נוגעים לדעתי, לא ניגע באף אחד שהוא פחות מכפול מהשכר הממוצע במשק. אוקיי. ואחר כך צריך לעשות את דיפרנציאלי. אין הכוונה לקחת ממי שאין לו. הכוונה היא... לא חששת? זה קצת עמדה שבאמת חברים שלך אולי או אחרים יכולים להגיד, עד לכאן, עד לכיס שלי. בצדק, בצדק. אתן לך דוגמה. נכי צהל, למשל, צריכים לקבל יותר כסף. יש נגדים ואנשים שעבדו 30 ומשהו שנה על הפנסיה שלהם, בסוף הפנסיה שלהם היא הרבה יותר נמוכה, כי הם לא היו כל הזמן, אני יודע, ביחידות קרביות, והם לא נפצעו 3 פעמים, והם לא היו אלופים, והם לא היו מפקד טייסת בחיל אוויר כמו מתן כהנה. אין הכוונה לגעת בכלל באלה, הכוונה היא שלהפך מי שיש לו,
יבוא ויגיד, כן, אני נותן לתקופה מסוימת בשביל לצאת מהבור הזה, אלה שיש להם, ייתנו לאלה שאין להם, או למי שאין לו, או למה שצריך. אז מה היו התגובות בכנסת? אתם צריכים להחתים חברי כנסת על הצעת החוק. כן, אבל הצעת החוק הזאת היא בשביל בעצם לומר לאוצר, שימו לב, צריך לעשות את זה ומהר. במילא, דיברנו על ממשלת אחדות, דבר ראשון צריך לעשות זה תקציב 2020, בתקציב הזה יצטרכו להראות מקורות, וכפי שאמרתי יש כל מיני, אבל הכוונה היא גם שנבחרי הציבור יראו דוגמה אישית, ויגידו, כן, אנחנו מוכנים באופן, דרך אגב, אני לא חושב שזה צריך להיות, אני לא חושב שנות סדרי עולם, לפתוח את כל ההסכמי שכר, בבנייה של זה יצטרכו להשתתף כמובן האוצר, כמובן ההסתדרות, כמובן משרד הביטחון. אין הכוונה לקחת ממי שאין לו, הכוונה לקחת מאלה יפה. שיכולים לתקופה מסוימת להוותר. אני ממש חושבת שזה רעיון מקסים ואצילי. אני רק מקווה שאף אחד, שזה לא ייפול בדרך בכל מיני... יש, אתה יודע החשש, ודאי שיש מאמורות החשש רבות. החשש מוצדק. אבל בשביל זה אנחנו בכנסת, זאת, כן. זאת המשמרת שלנו, ואנחנו כן. צריכים לראות בסופו של דבר שמה שקורה הוא באמת שהמדינה נותנת לאנשים בשביל לעבור את התקופה הזאת, עסקנו בלשטח את העקומה של הקורונה, כן. עכשיו צריך לשטח את המכה הכספית, התעסוקתית, שיש כן, שזה לישראלים, כמובן, ולצאת מזה יותר מחוזקים. שבשביל זה צריך תוכנית, זה, כמובן... צריך בשביל זה תקציב 2020, צריך תוכנית שלמה, אבל צריך גם לדעתי דוגמה אישית של נבחרי הציבור. כן. טוב, אני רוצה בכמה מילים על הצבא בימים האלה. אני לא יודעת אם אי פעם בהיסטוריה של מדינת ישראל הצבא היה כל כך מעורב... בעניינים האזרחיים, דיברנו כל פה... כל כך ב... לא, אם כי בזמן המעברות. במעברות? כן. כן, אוקיי. גם בלתת עזרה אגיסטית, אבל גם במורות חיילות היו המון נכון. אז. נכון. ולכן... אבל אני שומעת עכשיו נגיד עדויות מבני ברק, שאנשים שולחים רשימת קניות, ועולה חייל למכולת, ויכול להתקשר לגברת, לשאול אם זה הקרעיים או השוקיים. כן. וזה מה שצהל עושה. איך אתה רואה את ההתמודדות של צהל עם המשימה היפה הזאת? אני חושב שזה דבר מאוד יפה. אני לא בעד שהצבא ייקח על עצמו את כל האחריות ויכנס עמוק מדי לזה. למה? קודם כל, כי יש גם משימות ביטחוניות. דבר שני, הצבא יש לו יכולת להתגייס לדברים, ויש לו שדרת פיקוד וזה, אבל הוא לא בדיוק מאומן לזה. זאת אומרת, חטיבת הצנחנים לא בדיוק מאומנת לחלק אוכל קניות. בבני ברק. ואוגדת 98 בדיוק. קודם כל, זה חינוך מאוד מאוד חשוב. החיילים מהסיירת יחזרו הביתה, כשהם לפחות יודעים לעשות קניות. זה כן, צריך לחשוב על הנקודים אחר כך וכו'. בדיוק. זה נכון, זה יפה, זה חשוב, זה מראה שצבא העם, הוא באמת צבא העם, גם אם לא כולם... הולכים אליו, אבל צריך לזכור בסופו של דבר שזה אירוע אזרחי, חלקו בריאותי, ולא טוב שרופאים צבאיים יטפלו בזה, זה דבר שהוא כן של משרד הבריאות ושל מד"א וכו', והוא חלקו בנדנדה שאמרנו קודם בין בריאות לכלכלה, הוא כלכלי חברתי, כלכלי חברתי ודאי הצבא, לא צריך לקבוע בזה קביעות הצבא, צריך לנדב יחידות, שצריכות לעשות את זה. אד הוק, למשימות ספציפיות. נכון, כי בסופו של דבר, בואי גם נגיד דבר כלכלי אמיתי, שהחיילים בישראל זה הכוח אדם הכי זול. כן. בסופו של דבר אפילו לא מקבלים משכורת מינימום. ולכן לאורך זמן גם זה יצטרך להשתנות, אבל כן. בשלב הזה, מה שהצבא יכול לעזור בלוגיסטיקה, בטכנולוגיה, יחידות טכנולוגיות, כן. 8200 מרכיבים עכשיו מכונת הנשמה. זה יותר מ-8200, זה היחידה הטכנית למשל של חיל המודיעין, כי 8200 היא לא בדיוק זה. כן, אבל מתגייסים לזה, דרך אגב, לא לשכוח שיש לנו גם עניינים ביטחוניים בהמשך הדרך. כן. זאת אומרת, אי אפשר יהיה להמשיך עם זה לאורך זמן ארוך מדי, אבל עכשיו, מה שהם עושים, ברוכים הבאים, ודרך אגב, רק בזהירות ביציאות הביתה, נכון. נורא להיזהר. לחבק את אבא אמא, לא את סבא סבתא בשלב הזה, ולא ללכת לחבר'ה, בגלל שהם פתרון כל כך טוב לחלק מהדברים, אסור שהם יהיו הבעיה,
להעביר ולהדביק. בהחלט. וגם לא להידבק, כי גם יחידה צבאית שיש בה בעיה, מה שקוראים יורדת מהצדק. משביטה את כולם, נכון. טוב, אני רוצה להודות לך על הזמן שהיית איתנו כאן, ולשאול אותך לסיום, מה אתה מעריך? מתי נגמר הסיפור הפוליטי? עכשיו תהיה לרגע איזה מין... הסיפור של מה? מהמר. הסיפור הפוליטי, מתי אנחנו רואים ממשלה? טוב, קודם כל הייתי 7 שנים יושב ראש מפעל הפיס, אז אני לא מהמר את הדברים כאלה בשום אופן. אתה דווקא צריך להיות בעל ניסיון. אני רק, א', ידוע שיש 21 יום ובינתיים כבר פחות. דבר שני, מה שיהיה יותר מוקדם, אז פחות התווסף לזה מרירות ואנטי וכולי. ממש משימה לאומית, ואני מקווה שאפילו מחר כבר נקום ליום חדש. האם זה יקרה? כמו בקורונה, אני לא יודע אם זה יקרה. כן. אבל ברור שזאת משימה לאומית מובילה. תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב ורק בריאות. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו עכשיו קופצים לקריה בתל אביב, לפרשננו הצבאי והביטחוני קובי פינקלר, שלום. שלום שרה. טוב. אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים. מה כרגע עומד בפתחו של צהל בעניין הקורונה, כשבני ברק קצת נראה חוזרת לשגרה, גם בירושלים חוזרים לשגרה? כן, צהל למעשה יוצא מחלקים מסוימים של הארץ, כמו מבני ברק, כמו גם מאזורים אחרים, גם משחרר היום אלפי חיילים הביתה, אבל במקביל מתפרץ לכיוונים חדשים, כמו למשל בסדרות. פגשתי היום בסדרות את חיילי פיקוד העורף, אשר מחלקים מנות פשוט כמשמעו, גם לבתי קשישים, גם לנצרכים. למעשה כל מי שמתקשר לעירייה, והעירייה שם, או הרשות המקומית שם, יודעת על כך שהוא נזקק לכך, שולחים לו את אנשי פיקוד העורף, עם מתנדבים, ומחלקים גם מנות חמות, מבושלות, ליומיים, כך שבסופו של דבר כל אחד וכל אחת מהמשפחות מקבלת ביום ראשון, שלישי וחמישי מנות חמות מבושלות, לצידם של אלו גם מנות קרות, כמו מוצרי חלב, אגב, פירות וירקות. אגב, מה קרה בסדרות שדווקא שם החליטו לחלק עכשיו? אני חושב שהאוכלוסייה בסדרות, פגשתי את מפאת צנעת הפרט, לא אוכל להביא את הצילומים האלה כאן של המשפחות, אבל כאשר אתה דופק על הדלת, אתה נוקש על הדלת, ביחד עם קצין הפיקוד, ואתה שומע את השמחה של הילדים, אמא, הביאו לנו אוכל הביתה, ואתה פוגש את הזקן או את הזקנה, או את הקשיש, או את הנצרך בכללותו, מיוצאי חבר העמים. יצא אלינו אישה אחת ואומרת, חודש ימים אף אחד כבר לא דיבר איתנו, וואו. ואתם הראשונים שנוקשים על הדלתות של השכנים מסביב, האם גם אני יכולה לקבל משהו? אז בסופו של דבר, גם בפילוח הדמוגרפי, וגם בפילוח הבין אישי בישראל, ישנם מקומות כאלו ואחרים. אז תמיד סדרות הייתה עמוקת קסמים, והיום גם הקורונה לא פוסחת עליה, ברוך השם לא בממדים מתפרצים, אבל בהחלט ישנם הרבה משפחות שלא יוצאות מן הבית, התנאים שם מאוד קשים, הצפיפות מאוד גדולה, וברגע שפיקוד העורף וצהל הגדול הבין את המערכת הזאת, ביחד עם הקצין שלמעשה מקשר בין הצבא לבין הרשות המקומית, מיד לוקחים על עצמם כל הקצינים הללו את כל הפעילות, ועושים את העבודה הזו בצורה הכי טובה שיש. אני מניח שזה יתפרס גם על פני יישובים אחרים, אבל עצם העובדה שאנחנו מדברים על יישובים קשי יום, הרבה מאוד מהאנשים, כן. אתה רואה אותם עומדים בתור כדי לקבל את המנה, אם הם מגיעים לנקודה, אבל כדי להימנע מהמרות הללו שהם יגיעו לנקודות, כיוון שרכבים בדרך כלל אין להם, אז באים באות מכוניות, באים מתנדבים, ופשוט עוברים עם הקצינים בין הבתים לפי הרשימות. כן. טוב, כמו שדיברתי קודם עם אלוף עוזי דיין, העניינים הביטחוניים
ממשיכים להסיק את צהל. לא ניגע כרגע במה שקורה בגבול הצפון, אלא בגבול הדרום. אני מבינה, ואנחנו שומעים ככה יותר ויותר שמועות, על איזושהי עסקת חילופי שבועים מתרקמת. מה אתה יכול להגיד על זה? שבאמת הדיווחים הללו יש בהם בסיס והרבה יותר מבסיס. ברגע שבעזה, ברצועת עזה, גם יחיא סנואר וגם הסגן שלו, חליל, הבינו שהנושא הזה של הקורונה יכול לבוא לפתחם ויכול להתהפך עליהם כלשונו בשפה הערבית, הם מיד פונים לישראל, מבקשים עוד מכשירי הנשמה. הם בעצמם מודיעים, אנחנו הצלחנו בכוחות שלנו, בסיוע שלנו, בכספים שלנו, לרכוש 30 מכונות הנשמה, ועדיין אין לנו התפרצות מסיבית, אבל הם מבינים שזה יכול להגיע מהר מאוד, ולכן הדרישות שלהם, סף הדרישות שלהם, ירד בצורה משמעותית. זאת ועוד, ברגע שהם הבינו שלא רק מצרים נמצאת כאן בתמונה, אלא גם רוסיה, וגם רוסיה עכשיו מתמודדת עם משבר הקורונה בצורה מאוד רצינית, הם מבינים שהם צריכים לרדת מהעץ הגבוה שעליו הם עלו וטיפסו, ולכן הם מוכנים היום בתמורה לכך שמדינת ישראל תעזור להם בכל מה שצריך. ואני יכול לחדש לך כאן הערב הזה, בפעם הראשונה לצופי ערוץ 20, שבימים האחרונים לימדו רופאים ישראלים, לא יאומן מה שאני אומר, אבל לימדו רופאים ישראלים, רופאים עזתיים, לא נספר את הדרכים איך, למה וכיצד, כיצד להפעיל מכונות הנשמה, כיצד לטפל בחולי קורונה קשים. גם ישראל מבינה את הצד הזה, בייחוד החמאס והארגונים השונים מבינים את הצורך הזה, ולכן ישנה גם תובנה להקל בדרישות. אוקיי. זה לא אומר שזה קורה מחר בבוקר. לא, אבל השאלה אבל היא... אבל ישנה האם... בהחלט פרץ של תקווה. אוקיי, אז אתה אומר, הם צריכים אותנו, לכאורה לא צריכה להיות כאן עסקת חילופי שבועים, אלא עסקה כזאת שאנחנו מסייעים להם עם הקורונה, הרופאים שלנו מלמדים אותם, והם בתמורה מחזירים את הגופות. זה משהו שנמצא על הפרק, או שהם עכשיו מתחילים לדרוש דרישות על שחרורי אסירים וכו'? זה נכון, אבל בסופו של דבר הכבוד הערבי והכבוד שלהם, לא דובר שלהם, אבל אפשר להסתכל על הצד שלהם ולנסות להבין את היום שאחרי. כאשר הם משגרים את המסרים שלהם לישראל, וכאשר אתה מדבר עם אנשים שעוסקים במסע ומתן בדרך זו ואחרת, ובייחוד עם אנשים שעבדו ועמלו סביב המסע ומתן הזה בשנים האחרונות, אתה למד שהם מוכנים להגיע עד לרף מסוים, אבל ברגע שהם מסתכלים גם על היום שאחרי, כי ברור להם שבסופו של דבר הם שומעים מכל העולם, שיהיה גם היום שאחרי, ואם היום שאחרי יוביל אותם למצב כזה שאתם התרפסתם כלפי ישראל, והג'יהאד האסלאמי, שצריך להזכיר לצופים שלנו הערב הזה, שהוא הם כ-30% מהכוח המיליטנטי, הם בהחלט יכולים לומר, התנאים הללו לא מקובלים עלינו, ולכן הם משגרים גם את האיומים. אם מדינת ישראל לא תיתן לנו מכשירי נשימה, אם מדינת ישראל לא תיתן לנו הספקה להתמודד בקורונה, 6 מיליון, זה המילים שלהם, מאזרחי מדינת ישראל, יסבלו מנחת זרוענו בדרכים אחרות. טוב, זה... אז יש לכל דבר ואחד את המחיר שלו. כן, טוב. זה האיומים שלהם, אנחנו כבר רגילים לשמוע. נכון. קובי פינקלר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. ושלום, מצטרף אליי דוקטור אריה בחרך, ברוך הבא. שלום. אפשר לכבד אותך בקצת אלכוג'ל? זה אני מכבדת את כל מי שמגיע לכאן. ואנחנו שומעים על עסקת חילופי שבועים אולי עתידית, והזמנתי אותך לכאן, אתה אבא של אוהד בחרך, זיכרונו לברכה, שנרצח בוואדי קלט עם חברו לפני כמה שנים זה היה? 25 שנה, יהיה עכשיו שנים. בקיץ. אז יהיה עכשיו 25 שנים. אתה שומע את הדיווחים האלה ומה חושב? קודם כל אני רוצה להגיד, אני מייצג כאן את ארגון אלמגור, אני יושב ראש פורום של הורים שכולים של ארגון אלמגור, שהמטרה שלנו היא להילחם בתופעות כפי שאנחנו רואים כרגע. הסיפור הזה מבחינתי הוא ממש מזעזע. רק עכשיו שמענו שאולי החמאס יוריד את הדרישות. מה זאת אומרת דרישות? אם אתה חמאס, איזה ארגון של פרחחים, הוא יש לו דרישות כלפינו? על איזה בסיס? בסיס של מה? הדבר הזה הזוי לגמרי. עכשיו יש כביכול הזדמנות, קודם כל אני לא כך מאמין בהזדמנות הזאת. היו הזדמנויות שעל בסיס הומניטרי יכולנו לדרוש את זה. אנחנו לא צריכים להסביר מה החמאס יעשה ביום אחרי. זאת לא בעיה שלנו. הבעיה שלנו היא המצוקה ההומניטרית הקשה שיש למשפחת גולדין, למשפחת שאול, למשפחה של החטופים וכל האחרים.
אין דבר, לא יעלה על הדעת שאנחנו צריכים לעמוד בפני דרישות, רק הביטוי הזה מזעזע. עכשיו, ראיתי היום בעיתון שממשלת ישראל שוקלת צעדים בוני אמון. אנחנו צריכים לבנות אמון? אמון, אמון. עם החמאס, אנחנו צריכים לבנות איתם אמון, כדי שמה? כדי שהם יאמינו לנו? כדי שיאמינו בנו? איזה מדבר זה? אנחנו צריכים כצעד בונה אמון מצד החמאס, שיחזירו קודם כל את הגופות של החיילים ואת החטופים, ואחר כך אנחנו נשקול באילו תנאים אנחנו מוכנים לתת להם מסכות, סיוע, מכשירי הנשמה. כלומר, אתה אומר שזה שהרופאים שלנו מסייעים להם, ואתה אומר מסכות ומכונות הנשמה, אני לא יודעת בדיוק מה טיב הקשרים, אבל אנחנו שומעים כל הזמן על עזרה שישראל מסייעת לעזה בתחומים ההומניטריים, צריכה להיות מותנית בכך שהם יחזירו את הגופות. ללא ספק. ואת השבועים. על בסיס הומניטרי, הרי זה הבסיס, זאת אומרת, הומניטרי. למה הומניטרי? ומחלטנו אנחנו לא מקבלים כלום. לנו אין מצוקה הומניטרית. עצם זה שהממשלה אף פעם לא שידרה שיש לנו בעיה הומניטרית, זה דבר שמזעזע. האמת, להגיד לך, אני גם לא מאמין שעכשיו יקרה משהו. מפני שלביבי יש ניסיון עשיר מאוד אם לא לעשות כלום. אנחנו מכירים למשל את המצוקה שהיה להם של הסולר. אז אל תיתנו להם סולר. אז יהיה להם קר. אז מה? גם לנו קר. גם לנו כואב. אתם רוצים שיהיה לכם סולר, תשחררו את הגופות. אני לא מבין בכלל מה הבסיס הזה, שהם ארגון של פרחחים, רוצחים, הם שווים מבחינת המסע ומתן אלינו, לא שווים, הם אפילו יותר, כי אנחנו צריכים לעשות צעדים בוני אמון כדי לרכוש את אמונם. זה דבר הזוי לגמרי ש... נכון שביבי לא התחיל עם זה, אבל הוא בהחלט מנציח את זה ומאדיר את זה ומגדיל את זה. זה דבר הזוי לגמרי. אסור שיהיה דבר. ועכשיו שיש שר ביטחון שחקן חדש ימני, ובכל זאת, הנה, אולי יכול להיות שבסופו של דבר, כשמגיעים למקומות האלה, אז צריך להבין שיש מולנו אזרחים שצריכים, שהם לא יכולים להיפגע מנחת זרועם. יש גם לנו אזרחים. לא, הם צריכים לפתור את הבעיה של האזרחים שלהם. לא יודע למה זה החיות שלנו. כל הזמן להצדק, יש שם אזרחים מסכנים, ואנחנו צריכים לדאוג. לא, אנחנו לא צריכים לדאוג להם. החמאס שולט שם, והחמאס צריך לדאוג להם. ואם הוא רוצה שיהיה משהו כדי לעזור לנו, הוא צריך להשיב לנו את הגופות. זה פשוט דבר אלמנטרי. זה אפילו לא משא ומתן. זה צעד בונה אמון. מצד החמאס, הוא צריך לרכוש את אמוננו. בלוני נפץ ובלוני תבערה וכל הפגנות וכל זה, אנחנו צריכים להאמין בהם? תעשו צעד בוני אמון, ואנחנו נמשיך לדבר על זה. נכון, הנקודה שהעלית היא נקודה מאוד מאוד חשובה, והיא בסך הכל איזשהו נזיק אור אולי ששר הביטחון החדש, נפתלי בנט, אולי יוכל לעמוד על הרגליים האחוריות ולהשקיע את כל כובד משקלו, כדי באמת לדרוש שהדברים האלה באמת יעשו. אני מאוד מאוד מקווה, למרות שקשורה האחרונה כנראה הוא לא המחליט האחרון, והשחקנים הישנים על המגרש, ביבי וכל כל אנשי הצבא והביטחון, כל שהם עדיין שבועים בקונספציה של אוסלו, הם עדיין חושבים... לא, אי אפשר להגיד על נתניהו שהוא שבוי בקונספציה של אוסלו. כי למה? כי הוא התנגד, כי הוא התנגד להתנתקות, כי הוא התנגד לגירוש ליהודים. למה את חושבת שהוא לא שבוי בזה? כי הוא מאז הוכיח ש... הוא לא... שהוא מתנהג אחרת. מה אחרת? נתניהו אמר, ייתנו, יקבלו. זה המשפט שלו, ההמצאה שלו, נכון? ייתנו, יקבלו. איפה אתה? מה זה צדי בוני אמון? מה זה להשיב את זה? מה זה להשיב את ה... לשחרר אסירים תמורת כלום, תמורת מידע? יש רעיון מצוין תמורת המידע. אתם תספרו לנו שיש אצלכם שתי גופות ואת החטופים, ואנחנו נספר לכם שיש אצלנו אסירים בבית כלא, מידע תמורת מידע. אם לא ידעתם שיש אסירים, אז יש אסירים אצלנו. זה יהיה, אתה אומר, צעד. זה על בסיס, ייתנו, יקבלו, לא ייתנו, לא יקבלו. אבל אני עוד לא רואה שיש לו איזושהי קונספציה חדשה, שהוא באמת עומד על רגליים אחרות ואומר לרבותיי, ומין זוף הוא, הרי היום כל העולם יודע שלא בדיוק אנשים הומניטריים. תגיד את הדברים האלה, תשדר שיש לנו מצוקה הומניטרית, תשדר מה שהם עושים לנו, שהאחריות שלהם כלפי האזרחים שלהם. ויכול להיות שכל העסק הזה יכול להתהפך, אבל צריך בשביל זה אומץ. אני חושב שמר נתניהו אין לו את זה. טוב, אנחנו נעבור לעוד נושא, רק נגיד גילוי נאות, שגם אבא שלי נמצא באלמגור, זה היה צריך להגיד. כן, זה רק כבוד. נכון, זה כבוד רב. או. אני רוצה עכשיו לדבר עם מנכ"לית הליגה נגד השמצה, קורל נוריאל, שלום לך. אנחנו לא שומעים אותך, אולי את על מיוט? עכשיו. עכשיו אנחנו שומעים. שרה. כן. אז את יודעת, אנחנו גם עומדים ערב יום השואה והמלחמה באנטישמיות שלא מפסיקה כל השנה.
וגם בסיפור של הקורונה, ואנחנו רואים באיים מסוימים, מקומות מסוימים שבהם האנטישמיות מרימה ראש ונתלית אפילו על הקורונה. בהחלט ככה, ולצערי הרב מזכיר לגמרי ימים מאוד אפלים בהיסטוריה של העם היהודי, רחוקים יותר, וגם קרובים גם בעת המודרנית. בכלל, מגפות ותופעות שונות בעולם מאופיינות בעלייתן של תיאוריות קונספירציה. חלק מהתיאוריות האלה משרתות איזשהו צורך אנושי למצוא אשמים ואחראים לתופעות האלה, למגפות האלה, אבל חלק מתלבשות גם על שנאה קיימת ממילא כלפי מגזר מסוים באוכלוסייה. עכשיו, בגלל שאנחנו בערבו של יום השואה, ואת הזכרת את זה, כן, אנטישמיות בוודאי לא התחילה עם קורונה, אנחנו כולנו יודעים את זה, אנחנו קבינו שנת 2018 ו-2019, שנתיים נורא נורא קשות בנושא הזה של אנטישמיות, מתקפות רצחניות כלפי יהודים, ואת זה צריך לזכור, שאנחנו מקבלים את הקורונה ואת האנטישמיות שמגיעה איתה על הרקע הזה. אז נכון שבימים אלה, שכולנו נמצאים בבתים, האנטישמיות הזאת קורית על גבי הרשת, אבל אנחנו חייבים להיות עם יד על הדופק ועם עין על היום שאחרי. בואי תני לי דוגמאות לדברים שראית, שחווית, שלא ראית לפני כן. אז קודם כל, אני חייבת להגיד שאת הדברים האלה כן ראינו לפני כן, הם רק נרזו מחדש לתורכה של הקורונה. יש לנו כל מיני תיאוריות אנטישמיות, כמו שהווירוס הזה הוא כלי עבור יהודים, כדי להרחיב את ההשפעה הגלובלית שלהם, שהיהודים בעצם מרוויחים בקורונה, נעשה שימוש בווירוס הזה כדי לתקוף את מדינת ישראל, כן? לומר שישראל ייצרה את הווירוס הזה כדי לתקוף את האויבים שלה. כן, אני רואה, תוך כדי שאת מדברת, באמת קריקטורות מזעזעות של ככה שהיהודים וישראל הם אלה שנהנים וחוקחים ידיים בענה מהקורונה ומהסגר. נכון. דבר נוסף שאנחנו רואים, שרה, זה קודם כל הבעת שמחה על פגיעה ביהודים. על זה שנניח בישראל יש מספר הולך וגובר, כשהיו מספרי חולים הולכים וגוברים, אז ראינו שמחה, וגם עידוד לפגיעה ביהודים. שצריך להבין שהמסרים האלה מגיעים לפעמים לאוזניים שהן קשובות להן. והדברים האלה עלולים להיות מאוד מאוד מסוכנים ולהיות מתורגמים למעשים ביום שאחרי. ובעוד שהם מדאיגים בפני עצמם, גם כשהם מופיעים ברשת, בוודאי שכשהם יהפכו לאיום פיזי כלפי יהודים, כלפי מוסדות יהודים, אנחנו במקום אחר לגמרי. כן, אז מה באמת אפשר לעשות? קודם כל, בימים אלה, הגם שהאמצעים מוגבלים ובעיקר כוללים את הרשת, גם ברשת, להעלות מודעות, זה מה שאנחנו עושים, הליגה נגד השמצה עובדת 24/7, 365 ימים בשנה, על העלאת מודעות לנושא האנטישמיות, היכולת להכיר את התופעה, להבין אותה. אבל אתם גם לא דואגים לצוד ביטוי האנטישמיות ולהעביר אותם לרשויות שיאכפו את החוק בהקשר הזה? בהחלט אנחנו מנטרים ביטוי האנטישמיות ברשת באופן עקבי מאוד, ונמצאים בקשר עם כל פלטפורמות האינטרנט הגדולות, בדיוק בנושא הזה של קיום דיון איתם על כל הדברים המסוכנים האלה שהם סכנה עבור כולנו. אנחנו רק רואים, רק תופעה אחת שאנחנו רואים בימים האחרונים, כן, זה הזום בומבינג, הטרדות באמצע שיחות זום. הרבה פעמים אנחנו רואים מסרים אנטישמיים בשיחות האלה, והנה עוד אחד מהנושאים שאנחנו עובדים עליהם מול חברת זום לדוגמה. וואו. טוב, מה בחברת זום למשל גיבו? אני זוכרת שבעבר פייסבוק אמרו שהם לא, הם כמובן נגד אנטישמיות, אבל הם לא יכולים לנטר כל דבר, הם לא היו מאוד מאוד חד משמיעים בפעולות שלהם כנגד אנטישמיות. קודם כל, חלק משמעותי מאוד מהעבודה שלנו, הוא בעצם לעורר מודעות גם בקרב החברות האלה. אנטישמיות זה תופעה שיש לה הרבה פנים והרבה מאוד ניואנסים, וללמוד אותה זה לא דבר פשוט, וזה מה שאנחנו עושים, בעצם מלמדים את תופעת האנטישמיות איך היא נראית. הנושא של החברות, תראי, אנחנו יודעים שאפליקציה זו, אין פלטפורמה שרוצה מראש לאפשר שנאה, וככל שפלטפורמות מסוגלות, הן באמת מנסות למצוא את הדרכים להגביל את זה, גם פלטפורמת זו משתדרגה בימים האחרונים, ובעצם הוסיפה כל מיני פיצ'רים שמאפשרים לשמור יותר על ביטחון השיחות האלה. כן. טוב, מעניין, דיברנו על ערב יום השואה, את רואה גם עלייה בהכחשת שואה? אז כן, אנחנו ראינו טענה
מאוד, מאוד מוזרה שהופיעה גם על גבי אחת הפלטפורמות האינטרנטיות שידידותיות יותר לקיצוניים, שלפיה יש פיקפוק במספרים של קורבנות יהודים בשואה, והטענה היא כזאת, אם סין טוענת שהיא לא מספיקה לשרוף את גופות המתים מקורונה, כך וכך גופות ביום, איך יכול להיות שבתקופת השואה נשרפו כל כך הרבה יהודים כפי שטוענים? זו טענה איומה ונוראית. ודאי. גם הכחשת שואה ובעצם זילות כל השיח הזה, ואנחנו רואים לאיזה מחוזות זה בהחלט יכול להגיע, ושוב, לפני יום השואה, כן. אנחנו מחויבים, כמו תמיד, להזכיר עד כמה הדבר הזה מסוכן. כן, אנחנו, את יודעת, בחברה הישראלית לא נחשפים לזה, ואולי צריכים לקחת אחריות על השיח הזה, כל מי שגם יש לו שפות שניות ושלישיות, להתאמץ ולסייע בדברים האלה, ובמלחמה הזאת, קארול נוריאל, מנכ"לית הליגה נגד השמצה בישראל. שלום, תודה רבה שהיית איתנו. שלום, תודה רבה, שרה. הרי דיברנו על עניינים פוליטיים, אבל אנחנו ערב יום הזיכרון גם, וזאת שנה שהולכת להיות מורכבת מבחינת האפשרות לעלות לקבר כמו שרגילים, ו... זה משפיע עליך? אני רוצה להגיד לך, בהקשר הזה, בהקשר למה ששמענו, בעיקר לשאלה שלך, לגבי הכחשת השואה, אם היא עלתה או לא. תראי, ישנם שני מנגנונים שבהם מכחישים שואה. האחד, להגיד לא היו דברים מעולם, ולא היו 6 מיליון. זו הכחשה מאוד מטומטמת, מפני שיש אנשים, עדיין חיים אנשים שהיו שם, אפשר לספור נעליים ולחלק בשתיים, אפשר לספור משקפיים, ישנם דברים. יש שיטת הכחשה הרבה יותר... מתוחכמת והרבה יותר מסוכנת. והיא להגיד שהייתה מלחמה, וכזו וכזו תאכל החרב. ושותפים להכחשת השואה במגנון המסוכן הזה, פרופסורים במדינת ישראל, פרופסור לייבוביץ' קרא לחיילי צהל נאצים. זאת אומרת שיש דברים מעולם. כן, הם היו נאצים, וגם לנו יש את הנאצים שלנו. פרופסור משה צימרמן קרא לחייל מי שהתקדם בצבא. יאיר גולן אמר שהוא מזהה תהליכים. כלומר, אנחנו עוד מעט שם. הנה, פרופסור צימרמן, אנחנו הגשנו לגדום משפט על הוצאת דיבה. נכשלנו כי השופט לא הרבה יותר טוב ממנו. אבל מה זאת אומרת? הוא אומר, מי שמתנדב הוא כמו חייל אס-אס. ריבונו, זאת אומרת שיש חייל אס-אס ויש חיילי צהל, ואנחנו רואים איזשהו שוויון ביניהם. זה הכחשת השואה במגנון המסוכן ביותר. האנשים האלו צריכים להעמיד אותם למקומם ולהסביר בדיוק מה זה, ולא רק מי שאומר, לא הייתה שואה, לא היו דברים עולם. זה דבר מטומטם, כן. דברים שאפשר לראות. כן. זה לגבי הכחשת שואה. עכשיו לגבי ה... אני חושב שזה לא כל כך נכון לשוות בין השואה לבין הקורונה. מי שסבל... לא, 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 אני רציתי לשאול אותך על יום הזיכרון לחללי צהל. יום הזיכרון לחללי צהל, כן, זו נקודה מאוד כואבת. ואתה גם נולדת כבר כיתום מאביך, שנהרג בתש"ח. אבי נהרג בקרב על עין כרם, חודש וכמה ימים לפני שאני נולדתי. ואיבדת בן. ובני נרצח בוואדי קלט. נרצח בוואדי קלט. ואני אומרת, ביום הזיכרון לחללי צהל, הוא יהיה אחרת השנה. הוא יהיה אחרת. עכשיו יש את זה שני היבטים. יש ההיבט הכללי של כלל עם ישראל, ויש את ההיבט הפרטי שלנו כמשפחה. אז אני שואלת אותך עכשיו אנחנו כמשפחה, אני חי את זה כבר 72 שנה. אני לא צריך למדת את היום הזה, אלא מה שכן, וזה מאוד עוזר, זה את ההזדהות. זה הבדל בין קורבן יחיד לבין קורבן ציבור. כשכל הציבור מזדהה איתך, אז מרגישים, זה, אי אפשר להגיד שזה לא עוזר. מחת הרגשה והחברות הזאת, מה שנקרא קורבן ציבור. אז זה באמת יהיה חסר לנו, אבל בסדר, זה הנסיבות האלו מחייבות, ואין מה לעשות, אם לא עלינו הייתה מלחמה בדיוק בעת הזאת, היינו אותו דבר, כך שזה לא הזה. מבחינה לאומית, אני מקווה שימצאו את המנגנונים, איך להחדיר את זה לתודעה של כל האזרחים, של כל שאר היהודים במדינת ישראל, והיהודים בעולם בכלל, את החשיבות של היום הזה, ואת המסר, מה שהחיילים נתנו, כדי לתקומת מדינת ישראל. בהחלט. דוקטור אריה בכרך, תודה גדולה שהיית איתנו. תודה לך. נעמת לי בשיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן שוב מחר בשעה 5. יהיה לכם ערב מצוין. להתראות.